בצהריים. וואו, איזה כיף. וואו, וואו, וואו. וואו. עכשיו, וזה הרגע, צהריים נפלאים, ברד בצפון נתניה בצהריים. גודל של ברד מזכיר לי את הבומבילות של הגולות בילדות. מבעד לחלון ביתי, איזה כיף, תענוג, ממש תענוג. הנה, קצת רוגע. ינואר 2021. הלולנים שלי והברד משתלבים יופי. סבח שמו לעד, תודה בורא עולם. בריאות איתנה לכל חולי עם ישראל, אמן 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 ואמן.
איזה ברד יורד לנו! חזק מאוד, תראו הדשא הפך להיות לבן. שמש וברד ביחד. מה אתה אומר על זה, ינאי? מה את אומרת? אני יכול לתת לי פה.